בסרטון זה נלמד לגלף בדלורית. לסרטון זה נצטרך דלורית, עט או עיפרון, כף וסכין גילוף או סכין חדה אחרת. על מנת לרוקן את הדלורית, נתחיל בלהסיר את החלק העליון שלה, ממנו יוצא הגבעול. חשוב מאוד לשמור עליו. כעת נתחיל בריקון. באמצעות הכף נתחיל להוציא את התוכן של הדלורית בתנועות מעגליות. חשוב לשים לב שאנחנו לא פוצעים את הדלורית, ועם זאת מרוקנים כל מה שאנחנו יכולים. נעבור לשלב הציור והגילוף עצמו. תחילה, נצייר בעט או בעיפרון את הפרצוף או את מה שהיינו רוצים לגלף. עכשיו, באמצעות הסכין שלנו, נחתוך בקווי המתאר של הציור שציירנו. שימו לב, העבודה עם סכין היא מסוכנת וחשוב לעשותה בזהירות. לאחר שנסיים לחתוך את הצורה, ניתן באמצעות תנועות עדינות עם הסכין להחליק את קצוות החיתוך ולעגל אותם. וכך מגלפים בדלורית.